קצת ככה, הייתה לי כאילו אחריות על החברה, מטעם המדריכים שלי עוד בצפת. ובאמת הציעו לי ללכת למקווה ישראל, עוד בנתניה. המנהל ההוא שדיברתי עליו אמר לה, אין לך מה לעשות בקיבוץ הזה, שם אין לימודים. אין בית ספר בכלל, הם צריכים לייסד בשבילכם כיתות מיוחדות. ואין להם מורים ממש, הם לקחו אנשים מתוך הקיבוץ ללמד אתכם. אז אמר לי, אתה למדת, לך תגמור את הלימודים שלך במקווה ישראל. ואני אמרתי לא. באתי עם החברה, אני נשאר איתם. גם זה אולי היה שיקול מוטעה, אבל היה מה שהיה. אוקיי, אז אחרי שנתיים מה קרה? אחרי שנתיים הלכתי קודם כל, המדריך שלי, שהיה מדריך בצרפת שלי, ניהל מקום שנקרא הודיות, שעלה לי את הנוער, והוא קרא לי, הוא ביקש ממני להדריך אצלו. כלומר, עברתי ישר ממצב של תלמיד למצב של מורה ומחנך. מדריך. מדריך. מורה, גם מדריך, גם מורה. ואז הוא עצמו קרא לי יום אחד. הוא אמר לי, אני מאוד מאוד שבע רצון מהעבודה שלך, אבל אני לא רוצה להזיק לך, אתה צריך ללמוד. והוא שלח אותי לסמינר למורים מדריכים בבית וגן בירושלים. כך התחילה הקריירה החינוכית. היה לך מזל שהיה לך מדריך ש... התייחס אליך בצורה חיובית ובונה. מזל גדול. ולפי מה שידוע, הרבה ילדים שהגיעו כמוך לקיבוצים, הרבה פעמים רצו ללמוד ולא נתנו להם. הסיפור של, למשל, בן סימון, כן. היה כזה. הוא הגיע לקיבוץ, היה ברמה יותר גבוהה מהממוצע, רצה ללמוד, ואמרו לו, אין מה ללמוד פה, צריך לעבוד. אני יודע, בטח, ודאי בגיל 17 או 18. כן. הרבה יותר מוגר. אנחנו היינו תלמידים, והם היו מחויבים, על פי ההסכמים שלהם עם מעליית הנוער, ללמד אותנו. כלומר, ההסכם היה שהם מקבלים ידיים עובדות. אנחנו תרמנו הרבה מבחינת עבודה שם. אני עבדתי ברפת, אבטן. אז קיבלו ידיים עובדות, אבל תמורת זה הם היו צריכים, ובוודאי קיבלו גם שכר עבור החזקתנו מהסוכנות. אבל מבחינת לימודים לא קיבלתם... אבל מבחינת לימודים הם היו חייבים לספק לנו שעות לימודים. עכשיו, כאמור, הם לא היו מורים מקצועיים, אם כי היו ביניהם אנשים מאוד, מאוד נחמדים. אז ככה למדנו. אבל אני רציתי, אתה פסחת על משהו שרציתי לדבר עליו. אני אמרתי, שהיו בנות שהרו אצלנו. כן. ואתה שאלת אם היו בנות. זאת אחת הנקודות שעליה אני חושב הרבה, ואני ככה קצת, הרבה פעמים אני שוקל מה היה מקומה של עליית הנוער בכל העלייה שלי במרוקו. וזה דבר שדי מטריד אותי. מפני שאני אומר ש... בוודאי שזה היה נפלא מה שהם עשו, הצילו נערים רבים. אין, אני לא בא לזרוק אבן לתוך באר ששתתי ממנה. אבל אני בכל זאת אומר שהיו כמה דברים שלא היו בסדר. זה שאלו בנים בגיל צעיר מאוד, שאלה אם זה היה צריך לעשות את זה. שאלה היא, שאלה גדולה. אבל זה ש... ויש לזה תוצרות הרות עולם. זה שעזבו את הדת ועזבו את כל מה ש... כל מה שעשו, וגם זה בגלל שעליית הנוער הביאה אותם בלי מסגרת שלהם ונתנה אותם למסגרות על פי גורל. אבל הבנות זה דבר גרוע מאוד, שבנות, בנות 13, אפילו 12, 14, 15 נלקחו מביתם. אלה בנות, צריך לחשוב, אלה בנות שכשהיו במרוקו לא הרשו להן לצאת לבד מהבית. תמיד היה מלווה איתם בגיל הזה. והנה פתאום הבנות האלה נעזבות אל עצמן. והבנים, גם הם, וקרו דברים. היו יחסים, ואפילו במקום מסגרת דתית. ואני אומר, היו כמה בנות אצלנו שהרו. אני מתאר לעצמי שקרו הרבה דברים שאני אפילו לא יודע עליהם. לא רק אצלנו, בכל מיני מקומות. מבחינה זאת,
אני חושב שאני אומר על האשמה של נתניהו פה, היא שהיא לא לקחה אחריות. למה היא לא לקחה אחריות? היא הייתה צריכה לתת לכל תלמיד את המסגרת שהוריו רצו בה. לפי ההסכמים שהיו עם מנהיגי מרוקו. לא היו צריכים לעשות הסכמים עם מנהיגי מרוקו, היו צריכים לעשות הסכמים אישיים עם כל הורה והורה. איפה אתה רואה שהבן שלך רוצה שהבן שלך יתחנן? כן, הרבה מההורים באמת דרשו שני דברים יסודיים לפי המסמכים הציבוריים הקיימים בציבור. אחד, שיתנו מזון כשר, ודבר שני, שיתנו להם חינוך. ולפי מה שאתה אומר, רק חלק מהילדים, מהנוער הזה, זכה באמת לחינוך. חלק וגם קטן, הדרכה לא חלק הייתה... חלק קטן בהתאם לכוח של, של המפלגות הדתיות של אז. כן. לא בהתאם לרצונות של ההורים. כן. וזה דבר נורא. זה דבר נורא. ובאשר לאוכל קשר, אני אחרי חודש פגשתי תלמידים, באו אלינו תלמידים שהם איתנו בשעתות של הרוסים בצפת, והם כבר קראו לנו דוסים. הם כבר, הם היו הרי כמוני, כמוך, ביחד היינו, פתאום קראו לנו דוסים ושאלנו אותם, והם אכלו חזיר, אכלו כל מה שאכלו במוסדות שלהם. כלומר, הצליחו להעביר אותם על אתם במהירות עצומה. זה סך הכל ילדים קטנים. המסגרת נשברה מהר מאוד. נשברה מהר מאוד, התנפצה אפילו. אז במקרה שלך, היה לך מדריך טוב שלקח בחשבון את הצרכים שלך והדריך אותך ללכת לסמינר למורים בירושלים. זה כבר, בשלב הזה הוא לא היה מדריך שלי. הוא היה הבוס שלי, המנהל שלי. כן. אבל הוא היה איש חינוך אמיתי. זאת אומרת, הוא ידע שאני יכול להמשיך שם לעבוד. היה נוח לו מאוד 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 שאני אתחיל להמשיך, שאני אמשיך לעבוד שם. כי אני החזקתי לו חברה בצורה טובה ומבריקה אפילו. והוא ידע שהוא מפסיד אותי. אני מדבר בכל הענווה האפשרית, אבל כן. זה היה ככה. הוא ידע שהוא מפסיד אותי, אבל הוא העדיף את טובתי ושלח אותי. וחיכה למדריך אחר שישלח לו מסמינר למרים וכאשר לא יהיה. זאת תעלומה גדולה בשבילו, את מי הוא יקבל. אז הגעת לסמינר, למדת כמה זמן? שנה. ואחרי זה? אחרי זה הייתה לנו התחייבות לארבע שנים לעבוד בעליית הנוער כמדריכים. אז כמדריכים, לא כמורים. כמורים מדריכים, אנחנו היינו מורים מדריכים. אז חזרת לעליית הנוער? כן, ועבדתי בקרבטיה ואחר כך בעיינות. במשך ארבע שנים? כן, פחות או יותר. ואחר כך מה קרה? ובעיינות אני נשלחתי לשליחות. ודבר זה דבר, סגרתי מעין מעגל. כי אני שהייתי את השלושה שבועות האלה במחנה הרנס, שזה הזיכרון נוראי בשבילי, פתאום חזרתי למחנה הרנס מורה מדריך. לא כמורה מדריך, כאיש העלייה, מחלקת העלייה. בימים הראשונים לא יכולתי להיכנס למחנה, מפני שהיה לו ריח. הריח שאני זכרתי מ-10 שנים קודם, היה אותו ריח, או ריח של פיח, של עץ שנשרף. אז באתי למחלקת העלייה, יחד עם עוד כמה שליחים. היו אז, הייתה 61, אני באתי, זה היה שיא העלייה ממרוקו. והיו לנו ממרוקו, מטוניס, מאלג'יר אחר כך. איזה שנה? 61-62. והיו אלפים שעברו דרכנו. הייתה הרבה מאוד עבודה. אבל אני ניגשתי למנהל. קראו לו יצחק ביטן, זכרו לו לברכה, הוא נפטר רק לפני כמה חודשים. אמרתי לו, תשמע, כמוני יש לך הרבה פה אנשים. אבל כל האנשים שנמצאים פה, אף אחד לא מסוגל לעשות מה שאני עושה. מפני שאני איש חינוך מקצועי. והם לא אנשי חינוך, הם באו כאנשים פקידים, פקידי עלייה. אמרתי, אז מה אתה רוצה? אמרתי, יש פה עשרות ילדים שמסתובבים ברחוב. ברחוב, בדיוק מה שקרה איתנו.
היה עם המדריכים האלה, אפילו יותר גרוע, כי גם לא הוקצו להם מדריכים, כי הם כבר באו עם ההורים שלהם, אז בוודאי שלא היו צריכים מדריכים. אמרתי, אז מה אתה עושה? אמרתי לו, אני רוצה לפתוח פה בית ספר. איפה המורים? אמרתי לו, אני אהיה מורה. מה אתה תהיה מורה? אמרתי לו, אני אהיה מורה. אני אחלק את התלמידים לקבוצות. אם יש צורך, אני אלמד 3 מהדורות, ב3 משמרות ביום. אם יש צורך, אני אלמד את אלה יום אחד ואת אלה יום אחר. אבל אני רוצה לתת לזה שהם תכנים לילדים האלה, לאסוף אותם, שיהיו ביחד, שלא יהיו עזובים. הוא כנראה הביא את זה לדעת הסוכנות שהייתה בעיר, כי המחנה היה מחוצאי. והם קיבלו את העניין בהתלהבות. ואכן, התחלתי ללמד. בהתחלה אני לא רצה לבוא אף אחד, אבל רצתי אחרי התלמידים הכל. בסופו של דבר באו והיה לי מעל הראש תלמידים. התחלתי לארגן להם מסיבות, מסיבות פורים, מסיבות ראש השנה, מסיבות שבת. יש לי תמונות ממסיבות של פורים ששמע אולם של איזה 300 ילדים שמתלהבים מפורים, יום העצמאות. והיה, אני רוצה לספר לך אנקדוט. לפני כ3 שנים השתתפתי באיזה כנס בינלאומי שהיה בעיר, בעיר הולדתי מוגדור, יחד עם עוד 10 או 11 איש מישראל, פרופסורים וכל מיני. הכנס היה לא היה של יהודים, היה של יהודים, ערבים, נוצרים, שכולם היו... כנס בינלאומי. כולם עסקו בנושא ההגירה ממרוקו. אז כמובן שדיברו גם, יש הגירה גדולה מאוד של מרוקאים מצרפת, מרוקאים ערבים, ולארצות הברית וכל המקומות. אבל כמובן דיברו על ההגירות השונות, גם ההגירה של היהודים. ובין היתר, היו הרצאות רבות, שגם אני נתתי הרצאה אחת שם. הייתה הרצאה אחת של נערה, אישה צעירה, שהיא סיפרה שהיא כתבה ספר על מחנה הרנס. והיא אמרה ככה, תוך כדי דיבור, היא אמרה ששמה היה בחור צעיר שהקים בית ספר.